השמיעה היא לילדים מגיל 3 ומעלה, בלי ביטוח חיים. אני והמבוכית חזרנו להרוס עוד ביט שלם ממנו. בגלל שחסמתי לייקים בערוץ ואי אפשר לדרג אותי, החלטתי שאני אדרג את עצמי בשבילכם. בוא נראה, אני שם את עצמי במקום הראשון. אתה לא מסכים? בום, בלך לישון. כמה טוב לחזור ועוד ברגל ימין, כי הרגל השמאלית שלי תקועה אצל טיבי בליבני בתחת. אם אתה לא מאמין לי, יש לי צד אשכנזי דופק עיניים של קירבי, כי אני ממש דפוק שוטה בקבוקים של פטל, וגם ניסיתי לאכול את התפוח של אפל ובלי חשמל במסור. ממשיך נסך את הרגל, אני זורם בלי לעצור. סתם אומרים לי יש זבל, אתה מחפש תשומת לב, הנה קח את החבל. אומרים שיש לי מצפון, אני נראה לך באבל ממש מהאור אל השפל. אני מדלג בלי השכל, בחיים לא מתמסחר, לא מגיע לי שקל. כסף זה נטל, כך אחריות בן אדם. הפקדתי הכל בבנק, פאק זה היה בנק אדם. זה נשמע לך מצחיק, יאו, עכשיו אני קם, שואף את הדם שלך בשלוק ואז מפקיד את זה שם. הכרתי מישהי במיינקאפט, היא אמרה לי מה טוק טוק, פתאום חבר שלה בא ושם עליי איזה בלוק לוק, קוראים לזה קוק בלוק, אני גמר עם טרשטוק. יש לך משהו להגיד? כן, טוב נו דבר, שטוק לא יורה מרחוק, אני לא עובר את החוק, אני תמיד מעליו, מפיל אותך כמו בבלק קוק. דאון, הסרט די גרם לי לפקוד, כי נפל שם הליקופטר ויסור זה מסוק. יאים או מזדיין, אתה חושב שזה צחוק? איך מה אתה בוכה? פריקים אוהבים רוק רוק, ואני לא יפיק לי רוק רוק, כי אני בא ממקום של העיקרות חיה. זה לא רע רע, אבל אני רע רע, אני פאקינג רע רע. מחסנית של חרוזים שעכשיו נגמרה, ממשיך ללחוץ על העדק, אולי יצא לי חרוז, לזוז תפוז, ערוז ושפוז, איזה אקדח מטומטם טם תמוז.